שאלת על אותו משמעת, אני חושב משמעת מהרצועה. מה זה אומר שהרצועה לא תפוסה הייתה? זאת בדיוק השאלה, זאת בדיוק השאלה שבוטלו אותו עכשיו. מה האופציות? האופציות היא שלא קשרו אותו כמו שצריך, האופציה היא שמשהו נקרא שם, האופציה היא שמשהו נשבר, יש המון אופציות שלדעתי די בעיה, אני יודע מה האופציות. אתה חקרת לפני כמה שנים את אותו נקר. כן. קודם כל זה לא אותו דבר, חוזר לנו קצת על ההבדלים, מה זה היה ב-92, מה היה שם, ומה ככה איזושהי הערכה ראשונית שלך על המקרה הזה. תשמעי, מה שקרה שם...